טיפה על ההיסטוריה של הכסף. בעבר העולם היה עולם חקלאי. וכל חקלאי ידע שהוא לא טוחן את כל הזרעים ומכין מהם קמח ואוכל אותם, ואוכל את החלות. הוא היה זורע בשדה, הוא היה יודע לחסוך. בטבעי שלו הוא יודע שהוא צריך לשים בצד. והזרעים שהוא היה זורע בשדה היו צומחים, והם מצמיחים לו חיטה לשנה הבאה. לכן התפילות ולכן הגשמים, ואנחנו מחכים ומצפים. אז החיסכון היה מובנה. עבר עוד קצת גלגולים, קניין חליפין, ובסוף הגענו לכסף של היום. שהוא מטבעות, ואפילו היום הוא עוד יותר, כבר גם המטבעות והשטרות יוצא מהזה, ואנחנו בדיגיטל, והעברה בנקאית היא בעניין של קליק, ואתה לא מרגיש את ההוצאה, ולכן הבזבוז הוא יותר גדול, ויותר קל לך להוציא, ויותר קל להשפיע לך להוציא כסף. היא 2 קליקים, ויש לך את המוצר הזה אצלך. אז בעבר היינו יודעים לחסוך, אז זה מה שאנחנו מנסים להחזיר למשפחה. אז לגבי השאלה שלך, מה שהמשפחה עושה בעצם, זה לזרוע בשדה. מקימי